ברוכים הבאים אל הנס הזה ושמו X39. אז איך זה עובד? כולנו יודעים שהרופאים וגם הסבתות ממליצים לנו לצאת לאור השמש כדי שיהיה לנו בגוף ויטמין D. אז מה? השמש מזריקה לנו ויטמין D? לא. תדר אור השמש שפוגש את אור הגוף שלנו מפעיל פפטיד מסוים שגורם לגוף לייצר ויטמין D. אז תדר אור יכול להפעיל משהו בגוף שלנו. הבנו את זה. יופי. בצורה הזו בדיוק עובדת גם מדבקת X39. המדבקה יודעת להפעיל את פפטיד הנחושת כפי שראיתם בסרטון הקודם. ומכאן הגוף חוזר להפעיל תאי גזע בכמות ובאיכות שהוא ידע לייצר כשהיינו ילדים. והתהליך הוא טבעי ב-100%. לא פולשני וללא תופעות לוואי. שום חומר לא חודר לגוף מהמדבקה. אז איך בכל זאת זה קורה? בתוך המדבקה יש ננו-קריסטלים, קריסטלים בגודל של מיליארדית המילימטר, שמתפקדים כמו מראה. חום הגוף שלנו הוא אור בתדר אינפרה אדום רחוק. הוא מקור האנרגיה של המדבקה X39. האור הזה מוחזר לגוף על ידי הננו-קריסטלים בתדר אור מדויק, שגורם לעליית רמת פפטיד הנחושת בדם. זוכרים? פפטיד הנחושת הוא זה שאחראי לעורר מחדש את הפעלת תאי הגזע. אז כשאנחנו מדביקים את ה-X39 פפטיד הנחושת, ה-GHKCU מאפס 4,000 גנים ברמת ה-DNA. זאת אומרת שכל המערכת חוזרת לתפקד ברמה צעירה יותר, כמו שידע לתפקד כשהיינו ילדים. וכאן מתחיל תהליך מרתק, מדויק, של תיקון ואיזון מחדש של תאי הגזע שהתחדשו על ידי פפטיד הנחושת. פפטיד הנחושת נחשב היום בעולם המדע והרפואה למעיין הנאורים. הוא נחקר כבר למעלה מ-40 שנה. אז איך משתמשים? את ה-X39 אנחנו מדביקים על הגוף, לא כל כך משנה המיקום, למשך 12 שעות ומומלץ בשעות העירות שלנו. ושותים מים. תוך 6 שבועות של שימוש, המוח מקבל איזון. זאת אומרת שפפטיד הנחושת מגיע גם לכלי הדם שלנו במוח. ולכן משתמשי X39 יחושו ברוגע, ירידה ברמת החרדה, עלייה באנרגיות, ברמת הריכוז, במוטיבציה, בזיכרון, שיפור בבעיות של קשב וריכוז בכל הגילאים, בשינה טובה, והקלה משמעותית בדלקות פנימיות וחיצוניות, וכל זה רק חלק קטן מהתועלות. תוך 3 חודשים של שימוש רצוף במדבקת X39, הגוף מתחיל לייצר קולוגן, וקולוגן בין השאר הוא אחראי על האור, על השיער, על הציפורניים, ועל כל מערכת השלד, המפרקים והשרירים שמשתפרים פלאים. אני מרגישה שיפור מטורף בכל מה שקשור לפנים שלי, ברמת הגמישות של האור, ברמת הברק, ברמת הקמטים, קמטוטים, משהו כאילו יש איזה כמו ליפט כזה. לאחר 6 חודשי שימוש במדבקת X39, מתחיל נס היפוך הגיל הביולוגי. המחקרים מראים ששימוש ב-X39 לאחר 6 חודשים הוריד את גיל כלי הדם והלב ב-8 שנים בממוצע. אז נחשו מה קורה אחרי שנה, אחרי שנה וחצי של שימוש. So 19 years ago, yeah. You were 47 and your arteries were, he said, 75 years old. Fast forward 19 years, so you aged for 19 years, put the patch on, and now it's showing your biological age at 36 years. Yep. And yeah, so it's that you yeah, it's yeah. It makes sense, right? If you know what stem cells are doing, about cell turnover times. הבנתם. זה נכון שבורא עולם הוא זה שמחליט על תוחלת החיים שלנו, אבל מתפקידנו לחיות אותם בצורה הטובה ביותר והבריאה ביותר, עבור עצמנו, עבור ילדינו, הורינו, משפחתנו ויקירינו, וזה בידינו. אז לכם נשאר רק ליצור ולבחור את איכות החיים שלכם עם X39. לא סתם הסרטון הזה הגיע אליכם. איזה מסר זה עבורכם? תעצרו שנייה, תחשבו. אילו שינויים תאפשרו לעצמכם שתשתמשו ב-X39? מה הסביבה שלכם תרוויח? למי תוכלו לעזור יותר?
אנחנו מרגישים זכות ושליחות להפיץ את האור הזה הלאה. ומה איתכם?